אגב, אליזה, את הדבר הזה ראיתי, יש פה שתי בעיות עם הטקסט הזה. א', אין לו מקור. כל מי שניסיתי לברר מאיפה הספר הזה לא ידע להגיד מאיפה. מאיפה הטקסט הזה ששלחת? אז אני אומר, קיבלתי אותו כבר בזה, אין לו כתובת. מישהו אמר לי שזה ממדרש איכה. אבל זה לא נראה טקסט של מדרש, זה נראה ש... אז נחפש שם במדרש שלך. דבר שני, הכותל המערבי נבנה 1,000 שנה אחרי ירובעם בן נבט. בדיוק, בייחוד הבנים הקטנות האלה. כן, אבל דווקא אמרתי, למרות זאת, אין, אנחנו לא צריכים להתאפס לקטנות. אם נאמר, נאמר. 1,000 שנה... 1,000 שנה ביני לבינך מהו. אז תפתחו ב... אבל אני כן מציע, היות והיום כל המאגרים נתונים ברשת, אני מציע לכל מי שיושבת פה, תנסו לחפש ברשת את המקור לזה, שירובעם בן נבט... זה נראה גם לפי הפונט והכתיבה הרחבה טקסט מודרני, טקסט עכשווי. אבל זה לא אומר שהוא לגמרי לא נכון. כשבן אדם כותב דבר כזה בלי לומר מה המקור שלו, אז ההנחה הראשונה שהוא ימציא את זה. עכשיו, בכל זאת בואו נחפש, ויש את כל המאגרים ברשת, ומה שנקרא חוכמת ההמונים. אבל אני רואה שאליזה לא מקשיבה. היום בעזרת השם אנחנו נלמד את ריפוי הנפש. עכשיו, כשאני מדבר על כך, נלמד בעזרת השם על ריפוי הנפש, ויש גם רבים שקראו לרבנו הקדוש רופא הנפשות. אז המקום הכי קרוב לזה, לריפוי הנפש, מופיע בליקוטי מוהר"ן, תורה עין ד'. וכך אומר רבנו הקדוש, רומה על השמיים אלוהים, על כל הארץ כבודך. השיטה בליקוטי מוהר"ן, שרבנו מביא פסוק, ששם התמונה וגנוזה כל ההשגה שאותה הוא ירצה להרחיב יותר מאוחר, ובשלב הראשון של הלימוד של התורה הזאת, אנחנו לא נראה את הקשר בין זה לבין הפסוק, אבל שתדעו שהפסוק נושא בחובו את התמצית ואת הזרע של התורה כולה, ורק כשמסיימים ללמוד את זה בשלמות, מתבארת ההתחלה. הנה כל אדם צריך לרפות נפשו. דהיינו להעלותה למקום שורשה. אז הנה קיבלנו את הכותרת של השיעור היום, ריפוי הנפש. צריך כל, הנה כל אדם צריך, אין לאף אחד פטור מהעניין, לרפות נפשו. המושג ריפוי זה השבת הדבר לשלמותו הראשונית. זה בעצם ריפוי. יש בארכיאולוגיה תת מקצוע שנקרא רפאות חרסים. איך קוראים לארכיאולוג בעברית תקנית? הולך בטל ומעלה חרס בידו. עכשיו, מה זה רפאות חרסים? שמגיעים אל הטל ומוצאים שם שליש קד, רבע מנורה, ומנסים לשחזר אותה אל מצבה הראשוני. רבע נר, מנורה זה משהו אחר, נר אצל חזל זה הכלי חרס שבתוכו שמים שיש לו שני פתחים, פתח דק או קטן יחסית צר לפתילה ופתח לשמן, זה נקרא נר. זאת אומרת, הכלי חרס שבתוכו שמים את הפתילה והשמן נקרא נר. אז כשמוצאים נר עתיק, או קד עתיק, או צלחת עתיקה, אז אנחנו רוצים לשחזר את זה, לראות איך זה היה
במקור. יש אנשים שזו ההתמחות שלהם, או שמצליחים למצוא בחפירות את כל החלקים האבודים של הקד, או שמוצאים את מרב החלקים שמצאו ואת השאר משחזרים. זאת אומרת, לפי הצורה המתקבלת או הצורה הידועה של סגנון כלי מאותה תקופה. המלאכה הזאת של להחזיר לכלי את שלמותו הראשונית, בין שמצאנו את מלוא חלקיו והדבקנו אותם, לבין ששחזרנו את מה שחסר, זה נקרא רפאות. זה נקרא לרפא. ממילא גם כן, ריפוי במובן של חולי, זה מאותו שורש, והמקרא משתמש בשניהם בריפוי. לרפא את מזבח השם הארוס, יש ביטוי כזה, לרפא זה הכוונה היא לשקם, אז לרפא זה נאמר גם בכלים, ולרפא זה גם כן להשיב לנפש את שלמותה הראשונית. אז איך הכותרת? הנה כל אדם צריך לרפות נפשו, דהיינו להעלותה למקום שורשה. זה להחזיר אותה לראשוניות שבו היא הייתה מצויה לפני שכל כך התרחקנו. ובמה? עכשיו אנחנו בעצם מנסים לברר איך אפשר לעלות או לרפא את הנפש. אז כבר רבנו אומר לנו שלרפא משהו זה לעלות. לעלות, לא להישאר במקום הנמוך שלשם המוחין שלנו הובילו אותם. דהנה יש שני מיני דינים. דינה דמסעבה, בבחינת נחש איטיל זוהמה בחווה, ויש דינה קדישה, כמו שכתוב את אשר יואב, אהב השם יוכיח. דין זה מצב שבו בחיי בן אדם מגיעה סיטואציה שנראה לו שעצרו את השפע, ונראה לו שישנם מאורעות בתוך מציאות חייו שהם לא לטובתו. זה בעצם המושג דין. אומר רבנו הקדוש, בשם הזוהר יש שני סוגי דינים. יש דין תמה, דין הדמסעבה, זה הכוונה היא איסורים שבן אדם לא לומד מהם כלום, שבן אדם מתנגד להם, והם רק מצליחים להוריד את הבן אדם לתלונה, לדיכאון, לעצבות, לכעס, בלי לימוד, בלי המשכיות, אין בזה happy end. ויש דינים שהם המתנה הכי גדולה שיש לבן אדם, יש הרבה אנשים שבעקבות מאורע לא רצוי, מחלה או איזה הפסד או איזה קושי, גילו, התחילו, יצאו למסע לחפש את המהות האמיתית שלהם, יצאו לחפש את מי שהם באמת. דיברתי לא מזמן עם אשתו של חבר שקיבלה את ה... קיבלה סרטן ברמה מאוד גבוהה, ו... יצא לי ככה שיחה אישית איתה, היא אמרה לי, תדע לך שבזכות המחלה הזו התחלתי לחיות. זאת אומרת, לפני זה לא חייתי, המצב שלה די קשה, והיא אמרה לי, תדע לך שאם עכשיו אני אמות, זה אחרי שחייתי. אם הייתי מתה לפני שנה, זה היה למות בלי שחייתי. אז זה לדוגמה, מצב של דין, והיא מספרת, איזה ברכה יש בדין הזה, זאת אומרת שהמחלה היא דין, אבל היא מביאה אותה לאיזשהו גילוי, מביאה אותה לאיזשהו מסע של מפגש עם איכויות ועם תוכן פנימי שרבים מאיתנו לא הכרנו. אז החלוקה של הזוהר בין שני סוגי הדינים זה דינה דמסעבה ודינה קדישה. דינה דמסעבה, רבנו פה אומר בשם הזוהר שהוא נותן דוגמה שנחש הטיל זוהמה בחווה. אז היות והנחש, בדרך כלל נחש המחשבות, נחש הטיל זוהמה בחווה, זאת אומרת שזיהם לה את החיים במובן של תלונה, של כעס, של עצבות. ואז כל ההתרחשויות הלא רצויות, הדין המסעבה זה הנחש עושה, והוא פוגע בנו בעיקר על ידי המחשבות. זאת אומרת שבן אדם מפרש את המציאות שאיתה הוא מתמודד, שרואה בה רק חיסרון. לא מוצאים ממנה לימוד, לא מוצאים ממנה התקרבות, לא מוצאים ממנה את התוכן המבורך. עכשיו, אז לכאורה, בשאלה שלך, יש גם תשובה
שמשמע כרגע, זה לא מסקנה סופית, שזה תלוי בנו מהו הדין. האם זה דין הקדישה או דין הדמסאבה. זאת אומרת, ככה זה לכאורה במבט ראשוני. נמשיך לקרוא. אז דין הדמסאבה, בחינת נחש, הטיל זוהמה בחווה. ויש דין הקדישה, כמו שכתוב, אשר יאהב השם יוכיח. אז זה כבר הסתכלות, זה עצמו כותרת. אני רוצה לומר שהצלילים הללו הם מעשירים את השיעור, כי מי ששומע את ההקלטה מקבל חיות לגמרי. אין הרבה הרצאות שאפשר למצוא אחרי זה ביוטיוב עם צהלת תינוק שכזו. אז אני בעד, איי. אז בואו נעשה פשרה. עוד 10 דקות הוא יכול לצאת. את אשר יאהב השם יוכיח. עכשיו, רק אנחנו צריכים לדעת את השם של הרך הנולד. צוריאל חיים. צוריאל חיים. אז הנה, זה כבר לימוד. צוריאל, צורי זה כוח, זה העוצמה. העצמה שלי זה הקדוש ברוך הוא. אגב, להגיד צוריאל זה כפילות, זה פעמיים שמו של השם יתברך. זאת אומרת, החוזק שלי, האלוקות שבחיי נותנת לי חיים, צוריאל חיים. אשריך, יבוא יום. ואם את תלמדי איתך את התורה הזו בליקוטי מוהר"ן, והיא תזכיר לך איך נתנו לך שימת לב אוהבת בשיעור זה, לכבוד חג האהבה. הקרב הוא בא בשבוע הזה. אז כמו שכתוב, אשר יאהב השם יוכיח. עכשיו, מה זה אשר יאהב השם יוכיח? הדין שבן אדם חווה בחייו זה תוכחה. עכשיו, השאלה היא, שימו לב שיש פה שני ביטויים, יש נחש ויש השם. זאת אומרת, מי הביא עליי את הדין? האם הנחש? הנחש זה לא רק נחש המחשבות, הנחש זה גם יכול להיות כביכול הכוח שקיים ביקום שפועל נגדי. הכוח כביכול יש דואליות ביקום, אין אחדות, יש כוח טוב וכוח רע. והנחש הוא מייצג את הכוח הרע, והוא זה שגרם למצב הלא רצוי. אז בדין הקדישה, המפתח הוא אשר יאהב השם יוכיח. זאת אומרת, זו הזדמנות לראות את המתרחש כאהבת השם אליי. זה ממש שיעור לכבוד חג האהבה שחי בשבוע הזה. זאת אומרת, זה לראות את התוכחה הזאת. תוכחה היא תוצאה של מישהו שבאמת אכפת לו ממני. וכמו שרבנו הקדוש אומר שיש מוכיח שאינו ראוי ומוכיח הראוי, באיזה תורה זה בלקוטי מוהר"ן? בתורה חטא עניינה, שזה הצוואה של רבנו, התורה האחרונה שרבנו אמר בימי חייו. עכשיו, מה אנחנו יכולים להגיד על הקדוש ברוך הוא? זה המוכיח הראוי או המוכיח שאינו ראוי? בפשטות, אם אנחנו פרגנים, השם יתברך, זה המוכיח הראוי. והתוכחה היא סמל לאהבה. אז ממילא, הבחירה שלי לראות את ההתרחשות, אם זה השם או הנחש, זה עצמו כבר הבחירה של דינה דמסאבה או דינה קדישה. האם לראות בזה ביטוי של אהבה או משהו אחר. וממשיך רבנו ואומר, עכשיו, סליחה שאני עוצר רגע את המשפט ואומר אותו בצורה לא ברורה, שמסקנה לא סופית, אני מדגיש לא סופית, זה שכרגע אנחנו אומרים זה תלוי בנו, האם זה דינה קדישה או דינה דמסאבה. ככה, לכאורה זה פשטות, אני בוחר להתייחס לזה. ובעצם המפתח, את מי אני רואה פה. האם אני רואה מולי את הנחש, ואז זה זוהמה. זוהמה זה משהו שמאחיר את המציאות. או האם אני רואה את הקדוש ברוך הוא, ואז זה אהבה. ואת אשר יאהב, השם יוכיח. שנייה, גם בקדוש ברוך הוא אפשר לראות את זה הקדוש ברוך הוא שכועס עליי, או הקדוש ברוך הוא שאוהב אותי ומוכיח אותי מתוך אהבה, זה גם שני צדדים. טוב, זה הפסוק פה הביא רק אפשרות אחת. אשר יאהב השם יוכיח. והתחלת התקרבות הוא התרחקות. בכלל, התחלת התקרבות
התרחקות זה מפתח רב משמעות להרבה עניינים. כמו שאמרו חכמנו זכרונה לברכה, כל המצדיק את עצמו מלמטה, מצדיקים עליו את הדין מלמעלה. כל המצדיק את עצמו מלמטה, הכוונה היא שהוא לא מתלונן על מה שהוא עובר. זה שונה מלנסות למצוא דרכים איך לתקן את המצב, איך לשפר אותו, איך לעשות, אבל להצדיק את עצמו מלמטה, מצדיקים עליו את הדין מלמעלה, והוא בחינת מוחין דקטנות. עכשיו, מה זה אומר מוחין דקטנות? כשבן אדם חווה שזה כביכול הנחש, או כבן אדם אומר, זה לא מגיע לי, למה זה קרה לי, זה נקרא מוחין דקטנות. מוחין דקטנות זה התנגדות למתרחש. והוא בחינת אברהם הוליד את יצחק. אז כבר נוגעים פה, אברהם זה חסד, ומה זה יצחק? גבורה, דין, כמו שאומר. אז כשאנחנו, יש לנו התייחסות נכונה לדברים הלא טובים שקורים בחיינו, זה נקרא בשפת הסמלים, אברהם הוליד את יצחק. אברהם, זה הכוונה היא אהבת השם אותנו, הולידה את ההתרחשות במציאות שמופיעה כדין. אבל מי הוליד את הדין הזה? מידת החסד שאנחנו אהובים. והוא בחינת אברהם הוליד יצחק. כי אברהם הוא חסד, ויצחק הוא גבורה, פחד יצחק. וחסד זה מלובש בגבורה. זאת אומרת, אהבת השם אותנו מתלבשת בתוכך. עד עוד הכתיב, בגבורות יש הימינו. גבורות זה ביטוי של דין, אבל בתוך הגבורות, מה מסתתר? ימין זה חסד, וגם ישע זה ביטוי של ישועה. סליחה רגע, אני צריך לעשות פתיחת דלת מרחוק. בגבורות יש הימינו. וזה שנאמר, כי גבר עלינו חסדו. שימו לב שוב לביטוי הזה. גבר זה ביטוי של גבורה. גבר עלינו חסדו. זאת אומרת, חסד האל התבטא דרך הגבורה. וזהו, כי יצחק הוא בחינת אלוקים. אלוקים זה מה שנקרא מידת הדין. זה מתוך תפילת ההלל. מוחין דקטנות, קודם כל אני שמח על התנועת יד שהשאלה לובטה. זה מוחין דקטנות וזה מוחין דגדלות, נכון? כשמוחין דגדלות צריך שני ידיים, שתי ידיים, ומוחין דקטנות מספיק לעשות ככה. פעם אמר לי חבר, אתה יודע באיזה מוחין דקטנות אני נמצא? נתן לי דוגמה, אמר, אם תיקח את המוחין שלי ותשים את זה בתוך קליפה של פיסטוק ותנער, יהיה הרבה רעש. אז זה באמת מספיק ככה. אז שוב, לכאורה, מוחין דקטנות זה ההתנגדות למצב. מוחין דקטנות זה לפרש את זה של נגדי. מוחין דקטנות זה להגיד שאני קורבן של כוחות אופל, של של כוחות רוע. אני רוצה, מה? לפי מה שנכתב כאן, זה לא הכוונה לזה. זה המצב של מה שאני פה. והוא מוחין דקטנות, אז אני אגיד לך למה אני מסביר את זה, למרות שזה לא שייך לשורה הקודמת. תסתכלו בבקשה, בעמוד הבא, כתוב בשורה הימנית, בעמודה הימנית, ויש שם אותיות קטנות. וזאת התורה שבסימן זה, מצאתם? וזאת התורה שבסימן זה, לא שמעתי מפיו הקדוש, והוא מלשון החברים, זאת אומרת, רוב ליקוטי מוהר"ן זה הלשון של רבי נתן, שרבנו גם עשה על זה הגעה. וכל מה שרבי נתן לא הבין הוא גם שאל את רבנו, אומר, אבל זה כתבו החברים, והמעיין יראה בעיניו שהלשון מגומגם מאוד וחסר הרבה, וגם מה שנכתב הוא שלא כסדר. על כן אמרתי לבאר קצת כפי מה שהבנתי מדברים אלו הנכתבים כאן והוא, ואז הוא נותן עוד גרסה של התורה הזאת, שהוא מסדר את זה כפי הבנתו. אז בכל זאת אנחנו מכבדים את הגרסה הראשונה, שזה לשון החברים,
ואני בעזרת השם מסתכל בליקוטי מוהר"ן, מהדורה הראשונה שהודפסה בחיי רבנו, שקיבלתי מתנה מאור הלב, צילום שלה, האם כבר בגרסה הראשונה, דהיינו במהדורה הראשונה של ליקוטי מוהר"ן, הופיעו שתי הגרסאות. כי רבנו, ליקוטי מוהר"ן, מהדורה הראשונה, הודפס בתקס"ח. זה 3 שנים לפני פטירת רבנו. זאת אומרת שרבנו עבר היטב על כל הספר. או שהתוספת הזו זה מאוחרת. בכל אופן, אז זה באשר לשאלתך, המילה מוחין דקטנות, הביטוי הזה לא לגמרי קשור לשורה שכתובה קודם. בואו נסתכל על זה ביחד. כתוב, כל המצדיק עצמו מלמטה, מצדיקים עליו את הדין מלמעלה. זה ביטוי חיובי. והוא בחינת מוחין דקטנות, זה דוגמה שזה ממש לא קשור לשורה הקודמת. להצדיק עליי את הדין ולומר מה שקורה זה לטובתי, זה מוחין דגדלות. ולכן, בעקבות שאלתך שעמדתי עליה, זאת אומרת, מתוך הכרות עם הטקסט, הפניתי אותך מיד לפה שרבי נתן אומר לנו בבירור, שיש איזשהו אי סדר בתוך הטקסט הזה, וקיבלתם את הביאור כפי שהוא מתוך הלימוד של ההמשך. אני כותב אחר לגמרי. בסדר? והוא בחינת אברהם הוליד את יצחק, כי אברהם הוא חסד, ויצחק היא גבורה, פחד יצחק, וחסד זה מלובש בגבורה, עד עוד הכתיב, בגבורות יש הימינו. זה שנאמר כי גבר עלינו חסדו, וזה כי יצחק הוא בחינת אלוקים, שזה מידת הדין, כמו שכתוב, צחוק עשה לי אלוקים. הצחוק זה גם כן, הרבה פעמים זה ביטוי של שמחה, זה ביטוי של חסד, אז צחוק עשה לי אלוקים, זה בא, זה התלבש במידת הדין, אבל בסוף גילינו כמה שזה היה לטובתנו. אז אם מלא שחוק פינו, יום אחד נראה שרוב הצער שלנו היה מיותר, שימו לב שאני עדין, כי באמת, כשיש מוחין לגלות, אנחנו מגלים שכל הצער היה מיותר. אבל אני עצמי עדיין לא מוכן לוותר על הצער, אז אני אומר, רוב הצער נגלה שהוא היה מיותר. רק שתשימו לב שיש פה איזושהי מדרגת אמונה חסרה, שרוב הצער יתגלה כמיותר, אז זה בשביל להתאים את זה למידתנו. אבל באמת, מה נגלה? שהכל. צחוק עשה לי אלוקים, והוא בא מבחינת שרה, מידת מלכות. כמו שפרש רש"י, ששרה על כל העולם. עכשיו, מידת המלכות זה בא לתאר את המציאות. המציאות זה נקרא מידת המלכות. זאת אומרת, הופעת דבר השם בעולם. ודינה דמלכות הדינה, והמלכות, דינה דמלכות הדינה, זאת אומרת, שמה שקורה, דינה דמלכות הדינה בפשטות, זה הכוונה היא הדין שקובעת הממשלה, הוא דין, צריך לכבד אותו. כך אמרו חז"ל, יהודים בכל העולם, תכבדו את דינה דמלכות הדינה. אבל בעומק יותר, דינא דמלכותא, הדין שמופיע בתוך המציאות, לכאורה זה דין של השם, זה לא סתם דין. דינא דמלכותא דינא זה הדין גם של מידת המלכות, של לא פלוני פגע בי, אלא זה הדין של השם. דינא דמלכותא היא דינא דמלכותא, זאת אומרת, הדברים הלא רצויים שקורים בחיי הם מקורם מהשם ולא ב... ומישהו אחר. והמלכות נקרא צדק, כמו שכתוב, צדק מלכות הקדישה, צדק מלך שלם. וזהו בחינת... קטנות. קטנות זה אומר, המציאות הלא רצויה בתוך החיים שלנו זה הקטנות. והוא בחינת, ותיקן העיניו מירות, והוא בחינת חושך, ולחושך קרה הלילה. זאת אומרת, שבן אדם לא רואה את הטוב במה שעובר בחייו, זה חושך, זה קטנות, ואז הוא גם לא רואה את הטוב שבחייו, הוא בחינת נפש, כמו שכתוב, נפשי הביטיחה בלילה. אז יש לנו פה ריבוי פסוקים, מקווה שנהניתם מהם, ובעיקר... אני מודה לשם יתברך שבמשהו אנחנו, זה יותר מתבהר, וצריך כל אדם ללך מקטנות לגדלות. צריך כל אדם ללך מקטנות לגדלות. והדבר הראשון בשביל ללך מקטנות לגדלות זה לשיר איזה יום יפה לי היום. אתה רוצה את בוקר הולך לפה, לא מאמינה בלך הרבה. איזה
זה מה שרבנו אומר, צריך כל אדם ללך מקטנות לגדלות. מקטנות לגדלות, זאת אומרת שקודם כל לראות את ה... לראות את הברכה שיש בזה. המציאות של הדין, של הדין שאנחנו לא רואים את נוכחות השם בתוך המציאות הזו, זה נקרא ותיקן העיניו מראות, שבן אדם לא רואה, ולחושך קרה לילה. ואז, והוא בחינת נפש, נפש זה גם רצון, זה געגוע נפשי ותיחה בלילה, אני מתגעגע, מה זה נקרא, עכשיו תראו שוב איך הלשון פה לא מסודרת, מה זה נקרא ללך מקטנות לגדלות, זה נפשי ותיחה בלילה. הלילה זה חושך, שלבן אדם יש איסורים, שלבן אדם יש מציאות שהוא ממש מבואס. יצא לכם פעם להתבאס בשנים האחרונות או להיות בצער ממשהו? אז אם בן אדם, החוויה הזו של החושך, החוויה הזו של הלילה, זה נקרא קטנות. ואז השיעורי בית זה נפשי הבטיחה בלילה. הנפש שלי בתוך החשיכה הזו, מה התרגולת של הלכת מקטנות לגדלות? זה להתגעגע לראות את השם מאחורי הדברים בלילה. נפשי ותיחה בלילה. וצריך כל אדם ללך מקטנות, ללכת מקטנות לגדלות. אז לפי זה חג האהבה, שזה אנחנו השבוע, לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב וכיום הכיפורים, שאלו שני הימים החשובים בשנה. אז לפי זה, לגלות את האהבה בחיינו, זה ללכת מקטנות לגדלות. הקטנות זה תודעת הנחש, הגדלות זה תודעת אהבת השם, שבאה לידי ביטוי בתוכך, שמבקשים ממני משהו לשפר בחיי לטובה, וגם לראות בזה השגחה, וגם אם אני לא מוצא השגחה להכיר בזה שזה חושך. מה זה אומר חושך? שאני כרגע לא רואה, אבל זה עצמו סוג של התקדמות, שאני מבין שאני בחשיכה. וכשבא לגדלות, מה זה אומר שהוא בא לגדלות? שהוא מצליח להבין שמה שהוא עובר זה אהבת השם בחייו. כשבא לגדלות, הוא בחינת ותיפקחנה עיני שניהם. הוא פירש רש"י על שם החוכמה. זה בסיפור של אדם וחווה. אחרי חטא עץ הדעת מה נאמר? ותיפקחנה עיני שניהם. רש"י שם בא להדגיש דבר שלנו הוא מובן, מי שלמד ספר בראשית, זה נראה לו כל כך מובן שאין צורך להתייחס אל זה. אבל מי שלומד את פשט המקראות, זה ביטוי תמוע. מה זה ותיפקחנה עיני שניהם? הם היו עיוורים קודם? הם ראו. אנחנו מבינים שפקיחת עיניים זה הכוונה עם משהו שלא הבנתי קודם, ועכשיו אני מבין, זה נקרא פקיחת עיניים. זה כמו למשל מישהו פעם רימו אותו, לא יודע, הלך לאיזה קאט, והיה שבוי אחרי איזה דמות, ואני שואל את אמא שלו, מה שלום הבן שלך שהיה בקבוצה? אז הוא אומר, ברוך השם, נפקחו לו העיניים. בסדר? אז זה ביטוי שהמקור הזה, ותיפקחנה עיני שניהם, שבן אדם, דבר מסוים, שקודם הוא היה בעיוורון, ולאחר מכן הוא רואה את המציאות האמיתית, זה נקרא פקיחת עיניים. שאולי זה אמיתית. והמציאות האמיתית, רק עליה אנחנו קוראים, רק על המציאות האמיתית אנחנו קוראים פקיחת עיניים. ותיפקחנה עיני שניהם על שם החוכמה נאמר, חוכמה האמיתית. אז כל עוד שבן אדם נמצא בחושך ולא רואה שם את ריבונו של עולם, והוא רואה רק את הנחש והחוויה היא רק של זוהמה, זה אומר שהוא בחושך, שהוא מתחיל לראות את הקדוש ברוך הוא בעניין, והוא מבין שיש פה קריאה עבורו לגדול, קריאה עבורו להתפתח, קריאה עבורו להתקרב אל השם, זה נקרא, ותיפקחנה עיני שניהם, מפרש רש"י על שם החוכמה נאמר. יש פה גם רמז למי שנשוי,
שבדרך כלל אם יש זוגיות שיש שם מיצר הדדי, אז יום אחד שרואים את הברכה שיש באותו קשר, שבמשך זמן ארוך הייתה מחשבה שהוא לא לטובה, זה נקרא גם פקיחת העיניים. זאת אומרת, גם זה, לכן נקרא פה ותפקחנה עיני שניהם. מתוך מצב של קטנות שהגיעו לגדלות, זה מאוד ביטוי, הביטוי מאוד מדויק, ותפקחנה עיני שניהם, פירוש רש"י על שם החוכמה נאמר. וזה מה שאמר הכתוב, וירא אלוקים את האור כי טוב. ואין טוב אלא תורה. ושני בחינות אלו, מבחינת הושענא רבה ושמחת תורה. שמבחינות יצחק ויעקב. נכון שזה נחמד לדבר כבר על הושענא רבה ושמחת תורה? כי הושענא רבה הוא בחינת דיבור בלא דעה, הוא בחינת ערבה, כי ערבה דומה לשפתיים. כדאית בזוהר הקדוש, איתמן דלאי באורייתא ומגמגם בה בגמגומה דלא ידע. אני קודם קורא בארמית בשביל שתהנו מהסגנון, אחרי זה בעברית. כל מילה ומילה סלקה לאילה וקוד שבריחו חדי באי מילה וקבילי ונטלה סחרנין דאי נחלה ויתאבדו מאינון מילין אינון רב רבין ועקרון ערבי נחל. מקווה שנהניתם מהסאונד של הארמית. אומר הזוהר הקדוש, יש מי שלאי כנראה מדבר בתורה ומגמגם בה בגמגומה דלא ידע. הוא מדבר את הטקסט שהוא קורא מבלי להבין. ואז, האם זה נחשב לדבר חיובי או לא חיובי? אז כמובן שהאידיאל זה לקרוא ולהבין. יש חידוש בלימוד התורה שרבנו מאוד טיפח את החידוש הזה, לקרוא גם בלי הבנה. והמורש הקדוש היה אומר לתלמידים שלו, תגמרו את הש"ס בקריאה. תלמדו את כל הזוהר בקריאה, תלמדו את כל השולחן ערוך בקריאה. וזה מבוסס על הדרכה של רבנו הקדוש לרבי נתן בכמה מקומות, שאין כאן המקום להאריך. אבל המקור לזה בזוהר, יש מי שלומד בתורה או קורא בתורה או מגמגם בה בגמגום עד לא ידע, כל מילה ומילה, סלקה לאילה. כל מילה ומילה עולה למעלה. וקוד שבריך הוא חדי בעי מילה. מה זה חדי? מה זה המילה חדי? שמח. שמח באותה מילה שאמר אותו אחד שלמד ולא הבין. וקבילי. מה זה קבילי? קבל אותו. קבל את זה. ונתן לסחרנין די נחלה. אולי נתן לו סביב נחל, כי זה אני לא בטוח בתרגום, והתאבדו מאינון מילין אילנין רב רבין, ונעשים מאותם מילים אילנות מפוארים. אז זה מתאים אולי שהוא שם סביבם נחל שישקה את המילים הללו, ואין נקראים ערבי נחל. ושמחת תורה, ובחינה דיבור ודוע, בדעה והוא החיות של הנפש. עכשיו, מה המשמעות של כל זה ביחס למה שהתחלנו, שצריך כל אדם לרפות נפשו, להעלותה למקום שורשה. אז לרפא את הנפש, זה השאלה הכי עיקרית, זה גם לשאול את עצמי או לעשות רשימה, מהם הדברים שמעלים אותי? איזה דברים מרחיבים לי את התודעה? איזה דברים מזכירים לי את הברכה? ולכל אחד יש את הלימודים שלו, לכל אחד יש את הדברים שהוא מכיר בחייו האישיים, שמבחינתו זה מאפשר לו להעלות את הנפש. אני רוצה רגע לקרוא קטע מתוך ליקוטי מורן, תורה כ"א, פסקה A, פסקה ח', ששם כביכול יש השלמה או סתירה. אומר רבנו הקדוש כך, וכשאדם לומד תורה ואינו מבין בשום חידוש, ח', סליחה. אומר, כשאדם לומד תורה ואין מבין בשום חידוש,
זה מדרגה יותר סבירה מהקודמת, כי הקודמת מדובר שהוא קורא והוא לא מבין בכלל מה הוא קורא. יש מדרגה מעבר שהוא מבין מה הוא קורא, אבל אין בו חידוש אישי. זה מחמת שהמוחין והשכל של התורה והלימוד הזה מבחינת עיבור. עיבור, כמו הריון, תהפכו את העמוד, מי שהיא צריכה לפתוח. ואחרי זה הוא אומר גם שתורתו בלא הבנה, שתורתו בלא הבנה בשום חידוש אין לדרוש ברבים. רבן אומר, אם אתה רוצה ללמד משהו, תלמד משהו שגם הוספת את ההבנה האישית שלך, את החידוש האישי שלך. כי אם זה רק לחזור על הנאמר, אין לדרוש את זה ברבים. אומר, אף על פי שהקדוש ברוך הוא מתענג בה, גם אם אין בה שום חידוש, מבחינת ודגלו עליי אהבה, אל תקרא ודגלו, אלא ולגלוגו. וגם מה שנראה כמו גמגום או לגלוג, הקדוש ברוך הוא אומר, עליי אהבה. אני מאוד אוהב את העניין הזה. אבל כשאתה אומר שלקרוא בתורה בלי להבין, זה כמו ילד שקורא לאבא ומדבר במילים משובשות בתחילת דיבורו. אנחנו יודעים כמה ההורים מתענגים על הדיבור המשובש והקלוקל הזה. אז בעצם אומר הזוהר הקדוש, אל תמנע מעצמך את הלימוד אם אתה לא מבין. עדיין יש לזה ברכה גדולה. עכשיו רבנו עוד מעט יראה לנו שיש פה בעצם הזמנה א', ללכת אל הלימוד, ללכת אל הלימוד שיכול להרחיב לנו את הנפש, וללכת אל הלימוד, גם שם יש מקטנות לגדלות. קטנות זה להסכים לכך שאני קורא את הטקסט בלי להבין שום דבר, שאז זה נקרא ודגלו עליי אהבה, וזה מה שנקרא שקדוש ברוך הוא אוהב אותי, ואחרי זה אני רוצה לראות מה בכל זאת הבנתי. גם זה נקרא ללכת מקטנות לגדלות. הנושא שלנו פה זה ללכת מקטנות לגדלות, ונתנו דוגמה אחת של ללכת מקטנות לגדלות, זה לפרש את מאורעות חיי. קטנות זה אומר שזה הנחש פוגע בי, ושזה לא לטובתי, וגדלות זה להבין שזה הקדוש ברוך הוא, וזה לטובתי. גם זה נקרא קטנות לגדלות. אותו דבר, גם בלימוד התורה יש קטנות וגדלות. קטנות זה לקרוא את הטקסט בלי להבין כלום. ועצם זה שאני קורא אותו בלי להבין, זה כבר הסכמה להעלות את עצמי למעלה. צריך לעבור דרך הקטנות הזו. יש בין אנשים שבגלל שהם לא מוסכמים לעבור דרך הקטנות, אז הם לא יגיעו לגדלות. אומר בין, תסכים לעבור דרך הקטנות, תקרא. לכן מאוד רבנו אמר שלומדים ספר, לקרוא אותו מתחילה עד סוף, וכל המקומות שלא מבינים, לא להתעכב עליהם בכלל. רבי נתן, שהתחיל בהוראת רבנו ללמוד את עץ חיים, שזה הספר העיקרי של הארי הקדוש, אמר לרבנו שיש המון דברים שהוא לא מבין שם, רבנו אמר לו, תמשיך, וכל מה שאתה לא מבין, רק תסמן. תקרא עד הסוף. כשהוא סיים, שאל את רבנו מה עכשיו, אמר לו, תתחיל מההתחלה. ומה שאתה לא מבין, גם תסמן. ואז, מה שהוא לא מבין, פחת. בפעם השנייה שאל את רבנו מה עכשיו, אמר לו, תחיל עוד פעם ההתחלה. אמנת אומר שבפעם השלישית הוא גילה שזה הולך ופוחת. אותו דבר, כל טקסט, זה גם הזמנה בליקוטי מוהר"ן, וגם הדרך ושלומדים את שיטת ימימה, ללכת בפשטות אל הטקסט הלא מובן ולקרוא אותו בשלמות. אומר רבנו שכל אחד יהיה לו פעם אחת לקרוא את הליקוטי מוהר"ן כל יום, יום אחרי יום, יום אחרי יום, ולהדגיש במרקר רק את מה שמבינים. ואחרי זה תעשו עוד סיבוב, תדגיש עוד פעם. על הנקודה היא פה שגם זה נקרא ללכת מקטנות לגדלות. ויש עוד היבט אחד שאני אומר אותו בעל פה, שגם באיסורים, הנה תדלגו עוד קצת, יש שם בטקסט שלפניכם, וסימן שידע האדם אם הוא בחינת דינה דמסאבה ואם הוא בחינת דינה קדישה,
מקודם נתנו סימן. זה המשך, זה תדלגו כמה שורות מאיפה שסיימתי לקרוא את הזוהר ותראו את הביטוי הזה. וסימן שידע האדם אם הוא מבחינה דינה דמסעבה ומבחינה דינה קדישה. בהתחלה אמרנו שזה תלוי בנו איך אנחנו מפרשים את מה שקורה לנו. אבל יש עוד סימן שנותן רבנו, סימן לדבר תפילה. כשאין בו ביטול תפילה, כמו שאמרו חכמינו זיכרונה לברכה, איזהו יסורין של אהבה, כל שאין בו ביטול תפילה, שנאמר ברוך השם, אשר לא הסיר תפילתי וחסדו מאיתי. ותפילה הוא בחינת פנים, כמו שכתוב, ויסף חזקיהו פניו והתפלל. וזה שכתוב, הסתרת פניך, הייתי נבהל. זה בעצם שלושת הפסוקים שעושים לנו פה מבנה שלם. לפעמים בן אדם כל כך עצוב ממה שקורה לו, שהוא כבר מתייאש מלהתפלל, הוא לא רוצה להתפלל, או לא מאמין בתפילה. אז רבנו אומר, זה אחד הסימנים שחלילה השתכנענו שמה שקורה לנו זה דינה דמסעבה. ולכן, דווקא כשעולה הקושי, אם אני הולך להתבודד, ומספר לשם יתברך על מה שאני עובר, על הקושי שאני חווה, על זה שאני מאמין שזה לטובתי, ואני מבקש הדרכה איך לראות את זה לטובתי. אז יש פה גם, זה לא רק סימן, זה עצמו המפתח איך הופכים דין קשה לדין קדוש. את המילה מסעבה תרגמתי לקשה, למרות שזה תומה. להפוך דין קשה לדין קדוש. הופכים... דווקא אז ללכת להתבודדות. אם בן אדם רואה שעוברים עליו איסורים והוא יפסיק בהתבודדות, זה אומר חלילה שזה דין, הדין הלא רצוי. והוא מביא פה את הפסוקים, את הביטויים, שלוש מקורות. איזה איסורים של אהבה, כל שאין בו ביטול תפילה. כי אם זה איסורים של אהבה, אז השיחה שלי עם הקדוש ברוך הוא זה ביטוי של אהבה. שנאמר ברוך השם, אשר לא הסיר תפילתי וחסדו מאיתי. במה מתבטא החסד של הקדוש ברוך הוא אליי? שאני יכול לתקשר איתו. תפילה זה שיח יומיומי. תפילה זה ביטוי לאהבה. תפילה זה לא רק לבקש על מה שחסר. תפילה זה פסוקי דזמרה. תפילה זה שבח והודאה. ותפילה הוא בחינת פנים. פנים, אני אתרגם את זה לשפתנו שלנו, זה אינטימיות. מה זה אומר פנים, תפילה בבחינת פנים? יש קשר בין שניים שזה פנים בפנים. זה נקרא אינטימיות, זה פנימיות בפנימיות. רואים זה את זה, מסתכלים זה על זה. זה נקרא פנים. ויש הסתרת פנים. אני מוכן לדבר איתך על משהו שצריך, אבל לא רוצה להקשיב, כן, לא רוצה להסתכל. ראיתם פעם אנשים שקשה להם אחד עם השני ולא מסתכלים זה על זה? אז זה דוגמה של הסתרת פניך. זה אומר רבנו, כשאין תפילה זה נקרא, זה דוד המלך, הסתרת פניך הייתי נבהל. כשאני מגלה שאין לי תפילה, אין לי התבדדות, אני בבעלה, הכוונה היא שהמאורעות שעוברים עליי ממש מלחיצים אותי. אז... ותפילה הוא בחינת פנים, כמו שכתוב, אז איך תרגמתי את המילה פנים? אינטימיות. יפה, כמו שכתוב, ויסף חזקיהו פניו והתפלל. וזה שכתוב, הסתרת פניך, הייתי נבהל. אם ריבונו שלם, הסתרת פניך, שאני בעצם מתקשה להתפלל, הייתי נבהל. אז למה יסף? מה יסף הזה פה? מה? למה יסף חזקיהו פניו? הוא רק רוצה להראות שהמילה... פנים זה בחינת תפילה. רבנו לוקח את הפסוק הזה שהופיע גם המילה וגם המילה פנים, והוא דורש את הסמיכות שלהם. ויסר חזקיהו פניו והתפלל. הוא רוצה רק להשתמש בביטוי פנים, שזה בחינת תפילה. עכשיו באו עוד כמה שורות, וזה שפירש רש"י, לפי שהיו ליצני הדור אומרים, אבימלך נתעברה שרה, בחינת סיטרא דמסעבה, והקדוש ברוך הוא צר קלסתר פנים של יצחק דומה לו, והיו הכל מודים שאברהם הוליד את יצחק. פירוש שהדין הוא בחינת דין הקדישה, ומסיטרא דאברהם הוליד יצחק. תראו איך רבנו לוקח את הסיפור ההיסטורי
על כתוב ליצני הדור היו אומרים שאבימלך התעברה שרה, ומי בעצם אבא של יצחק? זה אבימלך. אבימלך זה מלך שהוא לא מהקדושה, אז כביכול. אז אבל מה עשה הקדוש ברוך הוא? עשה את יצחק כל כך דומה לאברהם שלא יעזרו, לא תעזור כל הציניות וכל הסיפורים, שום ספק. ושום ספק. אז אותו דבר, ליצני הדור זה גם הציניות, זה המקום הספקן שלנו שאומר, מאבימלך נתעברה שרה. שרה זה מידת המלכות, ואבימלך זה סמל הנחש, סמל הטומאה. אז כביכול אומרים, יצחק, בן אדם שכועס על מה שקורה לו בחיים, הוא כביכול אומר, מאבימלך נתעברה שרה. שוב, הדין שבחיי זה נקרא יצחק, שרה זה מידת המלכות, ומי המקור לזה שיש בעיות? אבי מלך, שזה הנחש. זה ליצני הדור אומרים, זה אנשים שהם בלי אמונה, או בציניות, או בספק, או בכאב. על מה עשה הקדוש ברוך הוא? צר קלסתר פניו של יצחק, דומה לאברהם. מה המשמעות של זה בביטוי מעשי? יש שם תפילה, זאת אומרת שהפך את הדין במובן הזה שגם כשעולה כל הקושי, דווקא אז להתמיד בהתבודדות. תראו, יש מצוקה שמביאה אנשים להתבודד, אבל יש מצוקה מתמשכת שגורמת לאנשים להפסיק להתבודד. ודווקא שם, לראות את זה לא במובן של התבודדות של לבקש 40 יום או אלא בהתבודדות זה להגיד ריבונו של עולם, באתי למפגש בינינו. מה נשמע היום? אפילו לא להתעסק עם הנושא המעיק, אלא לראות את זה, שזה עצמו הופך את זה לאברהם הוליד את יצחק. זה השאלה. האם מאבימלך נתעברה שרה, או אברהם הוליד את יצחק? ואם הפסקתי את ההתבודדות היומיומית, זה אומר שמשהו בתוכי זה ליצני הדור. ליצני זה לא רק חוש הומור, ליצני זה גם הציניות הזו שבאה מספק וחוסר אמון מאבימלך נתעברה שרה. שמידת הדין שמופיעה כרגע בחיינו היא מקורה מימי הנחש. אז זה עצמו לא רק סימן, אלא כמו סגולה כזאת של ריפוי הנפש, של לעלות, ואפילו רבנו רומז לנו, אפילו לדבר בלי לב, אפילו לדבר טכנית, זה כמו ראינו על הלימוד תורה, שהוא אומר לדבר בלי להבין מה אתה אומר. כי הרבה פעמים רואים זה ששומרים על מסגרת ההתבודדות, גם אם מקדישים את השלוש דקות הראשונות מתוך החמש, זה תרגול לאלו שרוצים התחזקות, שלוש, בג'יבריש. ניסיתם פעם להתבודד בג'יבריש? אז קבלו המלצה. זה עובד. זה נפלא מאוד, אנחנו בעזרת השם בסדנה באומן נתרגל את זה. בלי נדר וגן סופה שיתאפשר, התבודדות בג'יבריש. אבל לא צריך לחכות עד הסדנה. זאת אומרת, תתרגלו את זה, תתרגלו את זה בזמנים של קטנות מוחין, שזה לפעמים, גם שתיקה זה ללכת להתבודדות ולא להגיד כלום חמש דקות, להגיד רבו של עולם, אני בהתבודדות, לא יכולה להגיד כלום, אני נשאר את הצוף החמש דקות וזה, זה גם עניין. אבל עכשיו, לאור מה שלמדנו, מאן דמגמגם ולא ידע מה איכה אמר, מכאן לקחנו את המקור ואת ההנחיה להתבודד בג'יבריש. כמה זמן אמרנו? שלוש דקות מתוך החמש למצבי קיצון. תודה רבה. הרב, אתה ניסית כבר? שוב כל הפנטה נשית מהפרד שכתר.